טוב לכם, מהדורת חדשות בירוק נפתחת בדיווח על הרעלה קשה שנחשפה לאחרונה על ידי פקחי רשות הטבע והגנים באזור עמק חפר. 9 תנים, דורס מסוג עקב חורף וענפת בקר, מצאו את מותם לאחר שניזונו מחלקי עוף אליהם הוחדר רעל. מדובר באותו רעל שקטל בעבר עשרות נשרים שניזונו מחיות שהורעלו במזיד. פקחי רשות הטבע והגנים הגיעו במהירות לאזור ההרעלה ופתחו בסריקות מקיפות, וכך מנעו את המשך הפגיעה בחיות הבר הנוספות. ונעבור לבשורה משמחת ביותר עבור רוכבי האופניים. ביער מנדב הסמוך לירושלים הולכת ונשלמת על ידי קק"ל הכשרתו של שביל אופניים תקני, אחד מכמה שבילים שנבנו על פי תקנים שנלמדו בקורסים של ארגון אופני הערים הבינלאומי. תמונות ראשונות משם מביאים איתי רפפורט וצוות חדשות בירוק. זה היה מאוד צפוי שבמקום היחיד בישראל שבו הוכשר שביל אופניים בהנחיית ארגון האופניים הבינלאומי, יחצב בסלעי ירושלים ובין הצמחייה השופעת של יער המנדב שביל אופניים נוסף. אנחנו היום משפרים אותו שיהיה עוד יותר טוב, וכמו השביל הזה שהיה פעם יחיד במינו, יש היום עוד רבים. כשהעבודות על שביל האופניים החדש יסתיימו, וזה יקרה בקרוב, אפשר יהיה לחצות על שני גלגלים את אחד היערות המרשימים שעוטפים את ירושלים. הנוף הזה כלול כמובן. למעשה קק"ל יוצרת כרגע, כשאנחנו מדברים, משהו כמו 7-8 שבילי אופניים, מה שקרוי בפיאם סינגלים, שעליהם הרוכבים יכולים לרכב גם רכיבה קצת יותר, נקרא לה אקסטרימית, מהרכיבה בשבילים הרגילים, שהיא יותר מאתגרת אולי את נושא הכושר, אבל פחות את הנושא הטכני. ונסיים באידיאל המתקן הפוטו-וולטאי הגדול במדינה שנחנך במהלך דצמבר בקצרין. המתקן משתרע על שטח של כ-500 מטר מרובע והוא מסוגל לייצר עד 50 קילו-וט חשמל. כבר במהלך 3 השבועות בו פועל המתקן, הופק באמצעותו חשמל בשווי של כ-10,000 שקל. אז אנחנו נשמח להמשיך ולייצר עבורכם חדשות ירוקות, טובות ומעניינות גם בשבוע הבא. להתראות.